אנחנו נפעיל אותו, קודם כל נראה שברגע שאני מפעיל את הרגש עשן נדלקת לי נורת חיווי, אוקיי, ברגע שאני מזיז זה אלכוהול כדי שיהיה בטיחותי, ברגע שאני מזיז נכבה זה, לא קרה כלום במערכת, בסדר? זה אותו דבר שדיברנו, וקרה על הרגש חום שעשה לנו בעיות קצת, בוא נראה אם הוא יעבוד עכשיו טוב. דניאל, בוא דבר איתו רגע, זה רק האצבעות של דניאל הן חמות מדי. הנה, בבקשה. אני קר לי. עוד עוד, תבריק, תבריק. הנה נדלק הלד. הנה נדלק הלד, זה מראה שהרגש חום בפעולה. שיש שרפה. בסדר? ולא קורה כלום עדיין בעצם. בדיוק, לא קורה כלום עדיין. ברגע שאני מדליק בעצם את שתי הרגשי משאבה עובדת, מקבל את כולם ונעזור לה לשאוב, דניאל, תן לה. לא רגע, שואב, בסדר? המשאבה שואבת 100 בחוץ. אוקיי, סליחה, אתם עשיתי פשלה. הזזתי את שתי הזה, שנייה רגע. בגלל שנכבו שתי הרגשים אז המחשבה הפסיקה, ועכשיו אנחנו נעזור לה עוד פעם. שים את האצבעות שלך. ואז תשמור על האלכוהול ומספיק אחד. כן, בדיוק. מספיק הרגש אחד שעדיין לא יתנתק. יש לנו בעצם המחשה למתז. לא שאפת מספיק, אה? כן, אתה. יש לנו המחשה למתז בעצם שמכוון את השריפה בתוך החדר מכונה. רואים שהייתה בחיל הים. שימו לב שנכבה רואים שהוא גנב דלק הרגש חום, נכבה הרגש חום ועדיין המערכת עובדת. רק כאשר אני ארחיק את הרגש זה, המערכת נכבדת והיא אומרת בעצם שנכבתה השריפה. עכשיו אנחנו בעצם נבדוק את המערכת להצפה. אני מקווה שהיא תעבוד כמו שצריך בגלל הבנייה הביתית. שים את זה אחרי זה נדלקסים בחוץ לנו עדיין. בנויה משתי מצופים, גם יש לה משאבה נפרדת משל עצמה. כעיקרון עשינו את זה שתי משאבות כדי שאם באמת יהיה לי מקרה אמיתי של שתיהם ביחד אז בעצם הייתי יכול לחבר את שתיהם ביחד אבל לא יכולים לעבוד ביחד. בסדר, אנחנו יכולים לראות את המצוף התחתון, תסתכל פה, המצוף התחתון מתחיל להתרומם בדיוק כמו בצורה והגולה עוד שנייה תיפול. אתם יכולים לראות פה, הנה הרגש הראשון נדלק. תעזור לו קצת. יש לו קצת בעיות, כן? הנה. יפה מאוד. טוב, כן. ויש איזה קצר פה, תרים, תמשיך להרים. זה לא, זה כמו כאן זה אמור לעבוד, כמו שעכשיו. ועוד שנייה ברגע שהשני יעלה. אני רוצה לכוון את זה לפה. את זה, לכוון לפה.